חגית, מה שלומך? אהלן, מיקי. הגענו לפרק החמישי, וואו. והיום אנחנו הולכים לדבר על אושר. וואו, נושא גדול. נושא גדול. מאוד, מאוד. נתחיל? כן, בטח. יאללה. אז מהו אושר? מדוע אנו שואפים להיות מאושרים? איך ניתן להעלות את רמת האושר שלנו? האם אושר זו תכונה מולדת? הרגשה נרכשת? אפשר לקנות אושר? האם הוא מורכב מרגע קטנטן או מזמן מתמשך? לכולנו אותם התהיות. בני אדם יעשו כמעט הכל כדי למצוא את האושר, ואין ספק כי כולנו בחיפוש מתמיד אחריו. מחזרים אחריו, מחפשים אותו, מנסים להבין אותו, שואלים עליו ומתגעגעים אליו. מנקודת מבטי, המרדף אחרי האושר הוא הגורם העיקרי לאומללות. ולעיתים נדמה לנו שנהיה מאושרים רק כשהחיים שלנו יהיו מושלמים, כשזוגיות תשתפר, כשנתקדם בעבודה, כשנעבור דירה, שיהיה לי את הרכב החלומות שלי. אך למעשה, החיפוש אחר המושלמות הוא אחד המכשולים העיקריים העומדים בפני השגת האושר. הדרך אל האושר רצופה מכשולים. אוי, כמה אני שומעת את המשפט הזה. שוב ושוב. מהסביבה שלי, מהמאומנים שלי, גם אני לפעמים הייתי אומרת את זה. חלקנו מאמינים שראייה אופטימית וחיובית מביאה עימה אושר, וחלקנו סבורים כי האושר הוא דבר חיצוני שאנו צריכים להשיג, ויש מאמינים כי היכולת לחוש אושר לאורך זמן תלויה בכוחות הנפש הפנימיים שלנו. אז מה אתה אומר, מיקי? מה זה אושר? אנשים מאושרים הם אנשים מנקודת מבטי. הם אנשים שיודעים להתמודד עם תסכולים ברמה של לעבור הלאה, לחפש את הדבר החיובי שיש בחייו, לראות את חצי הכוס המלאה. האושר נמצא בחצי הכוס המלאה. כך אני רואה את זה. וזה על קצה המזלג. אז את כל כך... על קצה המזלג, כן, מיקי? מאוד חשוב להגיד את זה. זאת מילה גדולה. אם אני אקח את קצה המזלג הזה, ואקבץ אותו עוד יותר, אם אנחנו רוצים להגדיר את זה במשפט אחד, איך נגדיר? אני כמובן אומרת מנקודת מבטי, כן? יש כל כך הרבה הגדרות לאושר. בעיניי, אושר שווה מיינדפולנס. אתה יודע מה זה מיינדפולנס, מיקי? שמעת את המושג הזה? שמעתי, כן. מיינדפולנס זה קשיבות. אוקיי? קשיבות. קשיבות למה שאנחנו מרגישים, לתת תשומת לב להרגשה שלנו, עכשיו, ברגע הנוכחי. כי אין רגע אחר מהרגע הנוכחי. אוקיי? עבר, זיכרון, העתיד זה משהו שהוא לא נודע, עכשיו הוא קיים. זאת אומרת, אם יש אושר, רגע של אושר, הוא צריך להיות עכשיו. ובעיניי אושר זה להיות נוכחים כמה שאפשר ברגע הנוכחי. זה אושר. כי הרבה פעמים אנחנו מחפשים משהו ואנחנו לא נמצאים כאן. הראש עובד. הראש נמצא באתמול, במחר, בעוד יומיים, בשנה הבאה. בעיניי האושר הוא לחיות את החיים בתשומת לב מרבית. למה שאני מרגיש עכשיו. זאת אומרת שאם אני עכשיו נמצאת בדרך, ברכב, בפקקים, ויש שיר יפה ברדיו, זה יכול להיות רגע של אושר. להקשיב לשיר היפה הזה. בפקק, זה רגע של אושר. השאלה אם אנחנו יכולים לזהות אותו כאושר, או, אוקיי, עוד שיר בגלגלץ. חולף לידינו. בוודאי. אני אתמול היה יום יפה, יום שבת, מלא אנשים יצאו לטייל. אוקיי? אז אנשים יוצרים, אוכלים גלידה. רגע, עצרת שנייה באמת להרגיש את הגלידה? בכפית הזאת שאתה לוקח מהגלידה, או שזה נראה לך ברור, הגלידה הזאת ברורה, חם לי, נעים לי, הנה יש פה גלידה, בוא נאכל. הרגע הזה של לאכול גלידה, זה רגע שיכול להפוך להיות רגע של אושר. וזה לא מה בכך, יש כל כך הרבה אנשים שבאותו רגע לא אכלו גלידה, היו מאוד רוצים לאכול את הגלידה הזאת, זה נכון, זה נשמע מאוד, זה נשמע כאילו ברור מאליו מה שאני אומרת, זה נשמע כאילו נדוש, אבל זה בדיוק המיינדפולנס, לאכול אכילה מודעת, להקשיב הקשבה מודעת,
לדבר עם בן אדם בדיבור מודע. זה רגע של אושר, כי אושר זה רגעים, זה לא, אנחנו לא חיים פה באיזשהו סוג של ללה-לנד, זה רגעים. אם הבן שלך בא ומספר לך משהו נחמד, ואתה תרוד עם מה שקרה לך במהלך היום, אתה לא איתו, הוא מספר לך שהוא קיבל ציון טוב, או שפחות, היה לו קצת קשה במבחן, שזה גם בסדר. הרגע של האושר יכול להתבטא כאן, שאתה כרגע באיזשהו שיח אינטימי עם הבן שלך, שאתה מקשיב לו והוא משוחח איתך, דו שיח, זה גם יכול להיות רגע של אושר, אם תחליט שזה רגע של אושר. אוקיי? אושר לא מתבטא רק בוואי, איזה אוטו קניתי, או קניתי חצאית יפה, או טסתי לחול, שזה גם יכול להיות נחמד, אבל עצם העובדה, כאילו הרבה אנשים אומרים, טסתי לחול, אז וואו, הסקתי משהו. הרבה אנשים נמצאים בחול והם כל היום בטלפון. הם לא נמצאים בכלל בנוף, הם גם מצלמים את הנוף. אולי תסתכל על הנוף קודם לפני שאתה מצלם אותו. זה הדברים, בעיניי. אלה רגעים של אושר. סרט טוב בקולנוע, שיש לי פופקורן ביד. אם אני לא מודעת לזה, אני גומרת את הקופסה של הפופקורן בלי להרגיש שאכלתי את זה בכלל. בלי להרגיש שאכלתי פופקורן. המודעות, התשומת לב לרגע, יכול בקלות להפוך לרגע של אושר. לסרט מהמם שוואו, נורא סרט בחוויה קולנועית, ויש לי פופקורן, אני אוכלת פופקורן, צריך להרגיש את הטעם, להבין את זה. זה תרגול. אז זה אם אתה שואל אותי, מיקי, אתה יודע, יש המון סברות לאושר. זאת הסברה שלי. את יודעת, יש הרבה אנשים שעושים אידיאליזציה לעבר. זאת אומרת, העבר לא היה כזה טוב, אבל הם מתרפקים עליו, הם עושים לו סוג של אידיאליזציה. מה שאת תיארת בדקות האחרונות, זה אידיאליזציה של ההווה. בוודאי, זה קשיבות. מיינדפולנס זה קשיבות לרגע הנוכחי. מתן תשומת לב לרגע הנוכחי, בלי שיפוטיות ובלי ביקורת. אוקיי? כי גם אם אני מרגיש פחות טוב, אז לקבל את זה. לא אגיד, אוי, למה אני מרגיש ככה? אוי, נמאס לי כבר מעצמי. עוד הפעם ההרגשה הזאת? עוד פעם הדפיקות לב האלה? למה אני עוד פעם חווה את זה? המקום הוא באמת להיות ברגע הנוכחי בקבלה. אבסולוטית. לא בשיפוטיות ולא בביקורת. פשוט להיות. פשוט לקבל. ורגש הוא דינמי, הוא משתנה. הדפיקות לב שהיו, בעוד כמה דקות, זה ישתנה ברגע שאתה תקבל ותבין מה קורה לך, זה ישתנה. גם העצב הוא ישתנה, הרגש הוא דינמי, הוא משתנה מדקה לדקה. המקום הוא באמת לקבל ולהיות בקשיבות, להקשיב לעצמנו. ובעיניי, אלה רגעים של אושר, גם להתמודד עם משהו ואתה עובר אותו, גם יכול להיות רגע של אושר, הרי אתה יכול להחליט מה הוא רגע של אושר בשבילך. אז כמו שאמרתי, מישהו יגיע לאברסט, וזה שיא האושר בשבילו. מהמם. יש אנשים שהאברסט הוא באמת לעבור את היום בצורה שהיא נפשית, רגשית, נעימה. בלי מחשבות, או בלי חרדות, או בלי פחדים. בשבילם זה רגע של אושר. כל אדם יש לו את הרגע של האושר שלו. אבל בוא נמצא אותו. והוא כאן. הדברים הטובים, איך אלכימאי אמר? הדברים הטובים מתחת לאף שלנו. לא צריך לחפש רחוק. אם ננסה לסכם, מה מונע מאנשים לחוות את האושר? מה ככה יהיה שם? אם לוקחים את האושר כפי שאני הסברתי אותו, כן. בקטע של הקשיבות והמיינדפולנס, אז זה מחשבות נודדות. מחשבות נודדות לעבר, מחשבות נודדות לעתיד. הוא לא פה. אז איזה אושר יש? אבל הוא חשוב. אני חוויתי את העבר, יש לו חשיבות. אז הוא שם. הוא לא אמור לחשוב על העבר עכשיו. הוא שם, העבר היה. העבר הוא מורה, הוא לא כלא. אוקיי, אז אם אנחנו יושבים וחושבים על העבר, אז אנחנו לא כאן, אנחנו מפספסים את הרגע. אם אני חושב על, רגע, שבוע הבא יש לי פגישה עם הבחור הזה, אני צריך לחשוב מה אני אומר לו, וואו, קצת מלחיץ אותי, אני צריך... אתה חושב, המחשבה, אז אתה מאבד את הכאן, אתה לא כאן. איזה רגע של אושר יכול להיות בעבר שהוא כבר לא קיים, ובעתיד שהוא גם לא קיים? אתה יודע, שקראתי איזשהו מאמר ממש נחמד, שבהודו מאשפזים אנשים שמפחדים מהעתיד. באמת? כן. כי בהודו אומרים, רגע, אתה חושב, אתה מפחד מהלא נודע. בבחינתם זה משהו... אי שפיות. בדיוק.
וואו. כן. אז אני מבין ממך גם תובנה נוספת חשובה, שהאושר הוא יעד לא כזה שאני צריך לשאוף אליו כדי להגיע אליו, אלא משהו שאני חווה לאורך הדרך. בדיוק. כל רגע. יפה, מיקי, מהמם. אני תלמיד טוב, איזה אהבתי שאמרת את זה, אני פשוט חווה את זה עכשיו. כי הרבה פעמים המרדף שלנו אחרי האושר הוא מתסכל. הוא מתסכל, הוא מאכזב, הוא מעייף. הוא לא פשוט. אבל אם נסתכל על מה שכבר יש לנו, מאשר לרדוף, זה בסדר לשאוף, כן? בוא, זה מהמם. לשאוף להגיע ליעדים ולחלומות, אני בעד, מדהים, חייב אפילו. אבל אם זה מונע ממך מלחיות את העכשיו, ורגע, אני אהיה מאושר רק כשאני אשיג את הדבר. הדרך, להיות בדרך, להיות במקום שאתה רוצה להשיג, בצעדים, שמה זה האושר. אני חושבת שדווקא כשמשיגים את הדבר, האושר הוא מאוד מאוד רגעי, הוא עוזב אותנו מהר, ואז אנחנו מחפשים כבר את היעד הבא. הוא חמקמק. למה הוא חמקמק? בן אדם רצה לשדרג את הרכב במשך תקופה ארוכה, וחסך והתרגש, מהמם. ושדרג את הרכב והביא את הרכב החדש. מהמם, לא, זה בסדר. זה גם יכול להיות רגע של אושר, אבל כמה כאלה יש? אני מדברת על משהו שהוא יותר לאורך זמן וטריוויאלי. זה בסדר, זה מהמם. גם אני קניתי רכב חלומותיי, אוקיי? ואני הייתי מאושרת, אבל אתה יודע, אושר, אני עכשיו אגיד לך שאני מאושרת מאוד שיש לי אותו שנה. לא. עכשיו אני אומרת, אני אהיה מאושרת אם יהיה לי טסלה, נגיד, אוקיי? אז זה מה שאני אומרת. אז אני כל הזמן מזכירה לעצמי, וואלה, זה הרכב שרציתי, אני כל הזמן אומרת את זה, דרך אגב, רציתי גלגלים כאלה, רציתי סאנרוף, רציתי צבע. זה המקום של הרגעים של אושר, באמת. עכשיו, הרגע הוא עכשווי. אני נוסעת ברכב, כיף לי, אני מזכירה לעצמי, אני נוסעת ברכב החלומות שלי. אני עוד פעם, אני כאילו משדרגת כל הזמן את האושר, את הרגעי האושר שלי, זה באמת רגעים, חבר'ה, זה רגעים. ואני מבין שאלה רגעים פנימיים, הם לא תלויים במשהו חיצוני. לא. זה לא תלוי בקטע חיצוני, למרות שהרבה פעמים גם, זה יכול להיות בקטע חיצוני, אם אתה משיג משהו שהוא גשמי, אוקיי? אבל לא שהוא באמת משהו שהוא פנימי, האם אני מאושר במה שיש לי, אני מאושר בחלקי? אני לא המצאתי את זה, כן? בוא, זה חז"ל אמרו. נכון. איזה מאושר, השמח בחלקו. נכון. אז מי הוא העשיר, כן. העשיר. מה אמרתי? מי הוא העשיר, השמח בחלקו. מהמם. עשיר, זה גם יכול להיות... מאושר. זה מאושר, בדיוק. כן, לחופף. זה פנימי. זה פנימי נטו. איך אני רואה את החיים. באמת, זה סוג של תפיסה. להיות מאושר זה תפיסה. וככל שהתפיסה הזאת תגדל, ואתה תוכל להשתמש בה, אז יהיו לך הרבה יותר רגעים של אושר. ולא רק רגע של אושר, אם השגתי משהו שהוא גשמי. יהיה הרבה. אני יכולה להגיד לך שיש לי חברה שטסה המון לחול. היא המון בטיולים. ויש לי חברה שידה לא משגת לטוס כל כך הרבה לחול. היא טסה פעם בשנה, והחברה טסה כבר 6 פעמים בשנה. איך החברה אומרת לי, כשאני טסה, שאני מאפשרת לעצמי לטוס, אני מאושרת, כי אני ממש נמצאת בתוך הטיול, כי אני יודעת שזה טיול שלי של פעם בשנה. אני לא התרגלתי לדבר. היא חוסכת את הכסף, וכל פעם שהיא שמה בצד, היא אומרת, אני מרגישה רגע של אושר. מאשר של מישהו שהוא טס כבר הרבה, כאילו, שזה עוד פעם, זה בסדר, הכל הוא באמת בסדר, אני מדברת על ההרגשה. כן. שיש לך משהו שאתה באמת נמצא בו, ואתה נותן תשומת לב לדבר, שאני באמת חוסכת כסף, כי בעוד כמה חודשים אני אטוס, הרגעים של האושר הם הרבה יותר גדולים, כי אתה נמצא בתשומת לב אליהם, אוקיי? ולא שבעצם אין לי שום בעיה לטוס מתי שאני רוצה, אוקיי? זה בעיניי. כתבת כשאנשים רודפים אחרי האושר, דווקא זה מה שמרחיק אותו. לגמרי, לא מרחיק, זה סבל. זה סבל, זה... כל פעם להשיג את האושר, יש אנשים שרוצים להשיג את האושר. האושר הוא שם. אני אומרת, האושר הוא פה. הוא לא שם, הוא פה. זאת הקשיבות. אתה יודע, אם עכשיו אני שואלת אותך על היום שלך, אוקיי? ובאופן אינטואיטיבי, אני אבקש ממך לענות לי מהבטן, כמה פעמים היום היית מאושר, אני בטוחה שתגיד לי, אולי היה רגע אחד ואפילו לא היה.
אבל אם אני אשב איתך ואני אגיד לך בדיוק רגע, מה עשית היום? איך הרגשת באותו רגע שעשית? יכול להיות שאתה תמצא הרבה יותר רגעים. בטוח. את חושבת שיש תפיסות חברתיות או תרבותיות שמונעות מאנשים להרגיש אושר? בוודאי, בוודאי. אנחנו נמצאים בעידן כזה, זה עידן של הישגיות, עידן של הרשתות החברתיות. דובר על זה הרבה, כן? אני לא מחדשת פה יותר מדי. אבל הרשתות החברתיות הם כולם אפי, כי אנשים לא מספרים גם את המכשולים שלהם ואיך הם, מה הדרך שהם השיגו. זאת אומרת, אני אפי כי יש לי. יש לכולם, זה מה שאני מנסה להסביר. זה נראה שיש לכולם. ברשתות החברתיות. כן, בדיוק. אני חושבת שיש לכולם, יש לכולם את הרגעים האלה. אוקיי? הקשיבות לאותו רגע, לתשומת לב, הרגעית, להבין מה עשיתי היום, הטלפון הזה שחברה שלי פתאום התקשרה אליי, הרי בקטע של אהלן, באופן אוטומטי סבבה, אז התקשרה. אבל אם אני אנסה להבין מי זאת החברה, והאם היה לך כיף לדבר איתה, מה היה מעניין לדבר, אתה פתאום תרגיש, כן, היה לי ממש כיף, כי התגעגעתי אליה, כי היא סיפרה לי משהו. אלה רגעים קטנים של אושר. בדברים הפשוטים של היום-יום שלנו. זה התשומת לב לרגע הנוכחי. זה הקשיבות, זה המיינדפולנס. אני מתה על הגישה הזאת. מה ההבדל בין חוויית סיפוק רגעית לאושר פנימי עמוק? איך מזהים את ההבדל בעצם? בדרך כלל חוויה שהיא אינסטינקט מהירה של אושר, זה בדרך כלל בקטע הגשמי. אכלתי איזה מנת שווארמה טעימה, אחרי שאני שוב פעם רעב, סבבה? או קניתי מוצר שחיכיתי לו. ואז הוא הופך להיות פתאום סוג של obvious כזה, אם זה על בחנייה, או אם זה על המדף, או כל דבר אחר. אתה מכיר את אלה שאוכלים במסעדה? הם אוכלים. ואז אומרים, בערב אנחנו חייבים לאכול במסעדה ההיא. אוכלים ארוחת צהריים, והם חושבים על ארוחת ערב איפה הם יאכלו. זאת אומרת, גם האכילה היא לא מודעת. הם לא שם. בוודאי. כאילו, כרגע אתה אוכל, ואתה חושב על ארוחת ערב, שיש מסעדה, שנשב שם נאכל את ארוחת ערב, ואתה עדיין, אתה אוכל ארוחת צהריים. אין סיכוי שתהנה ממנה ככה? לגמרי. לגמרי, וזה... זה עצוב. מאוד, כן, זה כזה עושה כזה לא נעים. זה קורה להמון, וזה בסדר, כי תמיד אפשר אחרת. כמו שאמרתי, תמיד אפשר לבחור אחרת. הקשבה מודעת, אכילה מודעת, תחושות מודעות, מתן תשומת לב. עכשיו, ההפך, רגעים של אושר, שהם ארוכי טווח, אנחנו גם את זה כולנו יודעים. אם זה קריאה של ספר טוב, שמשאיר בך איזשהו חותם, אתה יכול לדבר על זה אחרי זה גם 3 שנים, ולהגיד, זה היה רגע של אושר, זה היה, וואי, איזה ספר זה היה. שינה לי את החיים. זה עשה לי כל כך טוב, זה ריגש אותי. מה עוד? מעשה טוב, נו. הדברים, אתה יודע, הדברים הרוחניים, ההפך מהגשמי. המעשה טוב, מקום של התנדבות, להקשיב לחבר שהוא זקוק לשעת צרה. להתקשר לאמא, אמא, מה שלומך? איך עבר עלייך היום? זה רגע של אושר שהוא לא נגמר בשנייה. הוא לא מסתיים בשנייה. הוא ממשיך. אתה גם גרמת אושר, רגע של אושר, קטנטן, גם לצד השני. זה המקומות. חיוך. חיוך. וגם שאני אוכל משהו טוב, גם גשמי. אבל להיות באוכל, להבין, וואו. שדג אני אוכלת עכשיו, וואו. להרגיש את הטעם, להרגיש שאני לועסת את האוכל. לא לתת לחוויה ככה לעבור כי אני אוכל. להרגיש את זה. מה שאתה עושה, להיות בתשומת לב יתרה, להיות נוכח ברגע. גם אם אני עכשיו, לא יודעת, עושה סקי בחול, להיות שם, ליהנות, לא לתת לזה לעבור. זה המצב, זה ההבדל בין אושר שיכול להתמשך, לאושר שהוא רגעי. זה המקום. כמו שאמרתי מקודם, נוסעת ברכב, אני מזכירה לעצמי, זה הרכב שרציתי אותו. מאוד. ולא כבר אם אני לי את הרכב הבא, אז כן, אני אהיה יותר מאושרת. תמיד יש יותר. ואני מאמינה, כשאנחנו נמצאים במקום המודע, אנחנו מושכים אלינו עוד שפע. עוד שפע. כשאנחנו מסתכלים על חצי כוס המלאה, השפע יורד אלינו. כי אנחנו מעריכים את הדבר. אנחנו מוכירים אותו. אנחנו רואים אותו. זה המקום. ציינת שאחד המרכיבים החשובים באושר, הוא חופש פנימי. מה זה חופש פנימי? ואיך אני יכול לדעת אם אני שם? חופש פנימי. כן, חופש פנימי זה גם כן מושג מאוד מאוד רחב. וגם דיברנו מקודם על הבחירה.
כן. אוקיי? זה חופש פנימי, לבחור מה שאני רוצה. וגם מהמם. באושר, לבחור את האושר שלי. ליצור כמה שיותר רגעים של אושר. זה חופש. לא להיות כבולים לאיזושהי מסגרת של אם יהיה לי אני אהיה מאושר, ואם לא יהיה לי אז אני לא אהיה מאושר. אין בזה בחירה, זה סוג של מעגל הרסני כזה, זה כמו כלא, סגור. זה אזיקים דמיוניים כאלה שאנחנו שמים לנו בידיים. להיות פתוחים, לראות את הדברים אחרת, לראות את הרגעים הקטנים שהם קוראים לך אולי כל יום, ואתה פשוט לא שם לב אליהם. כן. תקום בבוקר, תחייך למראה, רגע של אושר. אם תבחר לראות את זה. אם תבחר, אתה יכול להגיד, אוי, נו, משטויות שלכם, לא מחייך ולא כלום. זה בחירות. בחירות קטנות שמשנות את עולמך הפנימי. את עולמך הפנימי. איך אדם יכול לשחרר את עצמו מתלות בגורמים חיצוניים, שמכתיבים לו אולי שזה כן אושר, לא אושר, לא מספיק כדי שזה יהיה אושר? אני אומרת להתמקד באמת, להתבונן יותר בעולם הפנימי של האדם. האם אותם דברים מיטיבים איתו? נוחים לו? מקדמים אותו? אני בעד, גם דיברנו על זה מקודם, כל אדם צריך לקחת אחריות על עצמו. לא, ברגע שאתה תלוי בבן אדם, זה כאילו, אתה לא אתה. אתה פשוט לוקח את החיים שלך, ומוסר אותם לידיים של אדם אחר. אוקיי? אז זה בעצם להחזיר את כל האחריות שלך לעצמך. לבקש עזרה תמיד אפשר, אבל פשוט לקחת את עצמך ולתת לבן אדם לבחור עבורך, זה מחדל. זה עצוב. כן. יש את זה גם, יש. פחות ממה שאני מכירה. היום באמת אנשים יותר אוהבים את עצמם, יותר דואגים לעצמם, באמת. במידה אבל וזה קורה, אז כן, צריך פה עזרה. עזרה יד מכוונת, לזה אני מתכוון. כשאני אומרת עזרה, זה יד מכוונת. זה כמו שפשוט, אני אגיד לו, קח את עצמך, ותיכנס למיטה עם אותו בן אדם, ופשוט תישן איתו. כי המחשבות שלך הן לא עצמאיות, המעשים הם לא עצמאיים, ההתנהגות לא עצמאית. המקום הוא באמת להיות עצמאי בתודעה שלך. זה בעצם גם להיות חופשי. אני קצת סוג של גולש גם לפרק הקודם אולי, אבל זה מתחבר לנו, כי מימוש עצמי הוא הוזכר כאחד הגורמים המרכזיים לאושר. מימוש עצמי. מימוש עצמי. איך נתן בגדול, כן, זה נושא בפני עצמו, אני בטוח, אבל אם האדם לא נמצא בייעוד שלו, והוא לא יכול כרגע להגיע לייעוד שלו, אז הוא עדיין יכול להיות מאושר בזכות אותם הרגעים הקטנים, אבל עדיין הגדול, הוא מרגיש פספוס, הוא מרגיש שהוא לא במקום. סיפוק ומשמעות זה אחד הגורמים העיקריים לאושר. זה מה שאמרתי גם בקטע הרוחני, אוקיי? סיפוק ומשמעות זה נטו להביא את האדם, להביא את עצמו למקום שהוא חווה אושר עילאי, לשם כך באנו לעולם, אוקיי? למצות את הפוטנציאל שלנו, להגשים ייעוד. אנחנו לא נמצאים בעולם שהוא צף, לכל אדם יש מטרה וייעוד שהוא בא לכאן לעולם, וכשאתה מרגיש שאתה בייעוד שלך, איך יש לך סיפוק במה שאתה עושה. אתה לא עושה את זה רק בשביל הכסף, אתה נהנה מהדרך, אתה נהנה ממה שאתה עושה. כדי שהאדם ימצא לעצמו את המשמעות שלו, בעיניי, הוא צריך להתחיל, קודם כל, לעזור לאנשים, להתנדב. כי בדרך האהבה, הוא יוכל למצוא מהו הייעוד שלו. אוקיי? ומשם להמשיך הלאה. את סיפרת שדרך לחוות את האושר זה באמת להיות ברגע, כמו הגלידה, שאני עכשיו בגלידה, או שקיבלתי שיחת טלפון מחבר טוב, להסתכל על הרגעים הקטנים האלה, היפים, ולחוות אותם כרגעי אושר. אני מקבל. אבל העולם שלנו מלא הסחות דעת. אנחנו מג'נגלים בין 7,000 דברים. איך אפשר, איזה טיפ את יכולה לתת לנו בעולם כזה מסיח דעת לחוות את הרגעים האלה? זה בדיוק המיינדפולנס, זה הקשיבות. כל הזמן להחזיר את הקשיבות אלינו. וזה בעצם לאמן את התודעה. התודעה בורחת, אוקיי?
היא בורחת שוב פעם, לעבר, לעתיד, למחשבות, מה עשיתי, מה אני אעשה, מה אני אוכל בצהריים, מה אני אלבש היום ביציאה, מה אני אבוא, אני אגיד לילדים שלי כשאני אחזור הביתה, איך אני אתנהג עם הבעל שלי וכו' וכו'. תודה היא תמיד בורחת. המקום הוא להחזיר את התודעה, למקד אותה, לפקס אותה. אנחנו אנשים, אתה יודע, יש לנו ראש, זאת אומרת, אנחנו לא דחלילים. המקום הוא באמת להבין, רגע, אני עכשיו בהסחת דעת, בוא נחזיר. רגע, אני לא מרגישה שאני אוכלת. בוא נעשה עצירה. העצירה הרבה פעמים הרבה יותר חשובה מההתקדמות. בוא נעצור. כי היא מעלה את זה למודעות. בדיוק, בוא נבין. אבל איזה כלי יכול לעזור לנו עם העצירה? כי לפעמים פשוט הכלי הוא מיינדפולנס, קשיבות. קשיבות לרגע הנוכחי. וגם הקשיבות להבין שאני בהסחת דעת, זה גם קשיבות. אני לא פה. ולא לבקר. בלי לשפוט את עצמך. לקבל את זה. להבין שאני לא מתמקד בדברים הנכונים, זה הקשיבות. רגע, מה אני עושה עכשיו? זה בעצם המיינדפולנס. זה הקשיבות לרגע הנוכחי. גם אם אני, אתה יודע, לא עושה את הדברים שאני רוצה, או לא בקשיבות עם עצמי, או כמו שאמרת, בהסחת דעת. זה המקום. קשיבות זאת גישה נהדרת, להתחיל לחולל את השינוי. קשיבות לעצמך ברגע הנוכחי, ללא שיפוטיות וביקורת עצמית. אקספט, לקבל. לקבל מה שאני כרגע, מה שעולה בי. עולה בי כאב, עולה בי עצב, שמחה, תסכול, התרגשות. לקבל. נשמעת נוסחה מדהימה. מתי התחלת אותה? את, בחיים שלך. אני התחלתי אותה לפני 3 שנים, כשלמדתי את המאסטר ב-NLP, זה בעצם לימדו אותנו 2 גישות. זה MNLP, זה מיינדפולנס ואת ה-NLP. זאת גישה שבעצם תומכת אחת בשנייה. תקשיב, האמיתי מה שאני הולכת להגיד עכשיו, בעיניי, מיינדפולנס זאת התורה כולה. איך אומרים? כל התורה על רגל אחת, זה. ברגע שאדם קשוב לעצמו, הוא בעצם מסיר מעצמו מגננות, הלקאה, ביקורת, שיפוטיות, שזה בעצם הגורמים לסבל שלנו. למה הגפתי כמו שהגפתי? יכולתי אחרת, אני 0. די, נמאס לי מעצמי. אני לא יכול עם החרדה הזאת, חרדה עופי ממני, צי ממני. היא חלק ממך, אדוני. זה כמו שפתאום תחליט שאתה לא רוצה את היד שלך, או את הרגל. זה חלק ממך. אתה יכול להתנגד לו, אתה יכול לחבק אותו. בחירה שלך. אתה אדם מבוגר, אתה אדם עצמאי. תבחר מה אתה רוצה. אז זה באמת התורה כולה. אז לקבל, להיות בתשומת לב לרגע, שם נמצאים כל הרגעי אושר שלנו. מה זה שינה לך בחיים? זה שינה לי את כל החיים. הפכתי להיות אדם הרבה יותר חומל לעצמי, אוהב את עצמי, אני מחבקת את עצמי. פשוטו כמשמעו, כשטוב לי וכשפחות טוב לי. מבחינתי, אני גם וגם, אני לא רק שמחה, אני לא רק עצובה. יש בי את המכלול. אני גם וגם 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 וגם, לא רק אני, כן? כולנו. אנחנו כולנו גם וגם. אז בואו נחבק את זה. שפעם אתה ככה ופעם אתה ככה. וזה מעולה. וזה בסדר. המקום הזה גרם לי להכיר את עצמי ברבדים מאוד מאוד עמוקים ולא פשוטים, ועדיין לקבל את עצמי כפי שאני, כי זה סך מי שאני. היכולות שלי, המגבלות שלי. ועוד פעם, לא רק אני, זה כל אדם עם עצמו. הקשיבות הזאת היא משגעת, פתאום אתה הופך להיות יותר רך, יותר קשוב, יותר מוכל, וכפועל יוצא גם לסביבה שאתה נמצא בה, זה מרגיע אותך, זה נותן לך שקט, כי אתה בקבלה, אתה לא בהתנגדות. אני ממליצה, מיקי. חגית, תקשיבי, זה היה אחד הפרקים שהקלטתי. והקלטתי לא מעט. איזה כיף. איזה כיף לי. איזה כיף, רגע של אושר, נכון? רגע של אושר. כיף. חגית כהן, תודה רבה לך. תודה לך, מיקי. תודה למאזינים. העונג. ואם הייתם מאושרים, כדאי לכם מאוד לצפות ולהזין גם לפרקים הבאים.